האלוף במילואים גרשון הכהן, שלום. שלום, ערב טוב, נגיד. תודה רבה שבאת לאולפנינו. הייתי רוצה ככה להיכנס לנושאים הבוערים באמת סביב המלחמה, וקודם כל, האם גם אתה מרגיש שהכל נהיה היום מאוד דיכוטומי, בינארי, או פילדלפי, או חטופים, או ימין, או שמאל, כמובן בנושא הפוליטי בכלל, והאם אולי צריך לראות את הדברים בצורה יותר מורכבת? חובה, המציאות היא מורכבת, ובין היתר הפשרה מפאיניקית, לא טוב לדבר על מפאי, כי ישר זה חוסם חלק מהאנשים, בטח הוא מציע לי כרטיס, פנקס אדום, וחוזר לדברים של פעם. אבל ביסודות התפיסה הבן גוריונית המפאיניקית, הייתה תפיסה קבלית, עד כדי כך. שהיא אומרת, פשרה היא לא בריחה מהאמת, היא יצירה של אמת גדולה. במיוחד בדברים שקשורים בשאלות שהאמת לגביהם היא כזו שהאדם יוצר אותה. אני לא רוצה לתת פה שיעור בפילוסופיה, אני רוצה שכל אחד יבין, אבל אני אתן דוגמה פשוטה. אם אתה יוני אומר לי שאני חייב לך 100 שקל, ואני אומר לך, לא יהיו דברים מעולם, והולכים לשופט, אומרים, אתם יודעים מה? פשרה, תשלם לו 50, מבחינת האמת, אז אם אני באמת חייב 100, אז למה שאני אשלם רק 50? ואם לא יהיו דברים מעולם, אז למה שאני אשלם 50? זאת אומרת, מנקודת מבט של בורא עולם, שיודע האמת לאמיתה, הפשרה היא לא אמת. זה הכי שקר שיש. היא לא הכי, אבל היא לא אמת, כן. לעומת זה יש המון שאלות, כמו לדוגמה, זוג שמתגרש, וזה עצוב, וצריכים להגיע לחלוקת רכוש וסידורים, ברגע שהם מגיעים לנקודת שיווי משקל, וזה בהרבה מהמקרים מה שעושה שופט או בית דין, והם שלמים עם זה ביניהם, הם יצרו אמת גדולה. והאמת הזאת לא הייתה קודם, והיא לא כתובה לא ביורה דעה ולא בחושן משפט, היא אמת בהקשר שיצר אותה האדם. אז בוא נחזור. עכשיו, השאלות הגדולות, האסטרטגיות, הן מהסוג הזה. הן מהסוג הזה שנמצאות בתוך מתח לא פתור. להכיר במתח כלא פתור זה נקודת המוצא שבגללה אני זקוק למנהיג. אחרת, אם אין מתח, אם פתרתי אותו, אז המומחה יחליט. או המשפטן יחליט, תגיד מה החוק. אז בוא ניכנס לזה. פילדלפי. בדיוק, זה המתח. זה התירוץ של הפוליטיקאי שמנסה לשרוד, או שזה איום קיומי? פילדלפי בניתוח הביטחוני, יש בו יסודות של איום, שיכולים לזרז את התארגנות האיום הקיומי. כל מה שהוחדר לחמאס במשך השנים, מאז שחמאס לוקח את השלטון, גם לפני כן, אבל מאותו רגע זה הואץ, עובר או דרך הים, או דרך נמל אשדוד, ומגיע אליהם באמצעותינו, בין אם זה מוברח בתור אמל"ח מוחבא בשטיחים, בבדים, או שזה כלים אזרחיים שהופכים מיד לכלי נשק צבאי, כמו רחפן חקלאי, שאתה מיד ממיר אותו לפונקציה צבאית, או המסה הגדולה של הרקטות, רקטות תקניות, גרדים ורקטות לטווח ארוך יותר, ומכונות ייצור ו-RPG, זה עבר דרך פילדלפי. כשאומר למשל נדב הרגמן, שהיה ראש שבק, זה לא עבר הרוב דרך פילדלפי, לדרך מעבר רפיח. מעבר רפיח הוא על פילדלפי, הוא לא בדיזינגוף. זאת אומרת, כשמדברים על פילדלפי, מדברים על 14 קילומטרים שראשיתם בים, הקצה שלהם באזור קרם שלום, עם המשך הגבול הבינלאומי עם מצרים, וכל מה שקורה במרחב הזה, בין אם הוא עובר במסעית תפוחי אדמה, שבתוכה מסעית גרד, שעוברת במעבר הרשמי של רפיח, או שזה עובר מעל הקרקע או מתחת לקרקע, ויש, כהיקף המנהרות הוא דרמטי, כשהרמטכ"ל ראה את היקף המנהרות, הוא הבין שיש פה עניין, כשסגן הרמטכ"ל ראה את זה, זה היה הרבה מעבר למה ש דמיינו, גם מי שהיה אלוף פיקוד דרום, אליעזר טולדנו, שראה את זה, והוא היום ראש אגף האסטרטגי, היה ברור שקרה פה משהו שהוא גדול כמה רמות מעל מה שידענו ומה שדמיינו. זאת
אומרת, יש פה אירוע. אז מה הצד השני של המורכבות הזו? עכשיו... שמע כאיום שאי אפשר לוותר לה, ולכן... אזור שאי אפשר לוותר לה. ולכן כשראש הממשלה אומר, צריך למצוא דרך להחזיק במקום הזה, כי אחרת הכל יחזור לקדמותו, ויכנס גם, ייכנסו אמצעי לחימה חדשים, שהם על המדפים של מה שמיוצר באיראן, מיוצר ברוסיה, הולך להיות מסופק מיידית לחיזבאללה, שזה כטב"מים מתקדמים, כלי נשק כמו רחפנים מתקדמים. הדברים האלה בהחלט ישימו את הלחימה בליגה אחרת. כדאי מאוד שתהיה לנו יכולת לחסימה ככל הניתן, וזאת אמירה ביטחונית. עכשיו, כאן בעיניי מתחילה המחלוקת המעניינת. היא מתחילה בדרך השלישית של דרך האמצע. היא מתחילה במקום שאומר, בואו נסכים שמקצועית, ביטחונית, יש כאן בעיה. כלומר, תפסיקו להגדיר את זה כתירוץ של נתניהו. בדיוק, זה לא התירוץ. לסכנה. יש פה בעיה, והעמדה האחת אומרת, הבעיה היא כל כך קשה, שאני לא מוכן לקיים פה גמישויות. נראה עסקת חטופים, לא שהוא נגד, אבל אם זה יביא אותי למקום הזה, יהיה לי קשה מאוד לייצר פה גמישויות. והעמדה האחרת אומרת, כל כך חשובה לנו עסקת החטופים, לא רק מצד ההיבט של החטופים, גם מצד הסמל של מה שזה מסמל לאחריותה של מדינה לאזרחיה, ומה שמסמל לסולידריות ואחדות שאנחנו מצפים לייצר. שווה לנו הסיכון שאנחנו לוקחים, ונראה מה לעשות עם הסיכון הזה בהמשך, אבל קודם נראה האם אפשר להחזיר את החטופים. כאן מתחיל דיון ענייני. אותו דבר גם בעניין של הכרה בזה שהמרחב הזה הוא פוטנציאל איום, ואז דנים בשאלה אם צהל לא יהיה שם, האם יש תחליף לצהל. כל הדיון של היום שאחרי שגם נרצה. האם יכול להיות קיר עם סנסורים, האם זה מהווה תחליף, האם איזשהו סידור עם המצרים, אולי רשות פלסטינית או מישהו אחר שיקח אחריות. כל השאלות האלה ממקדות אותנו בדיון על שאלת היכולת להסתמך על התחליפים. טוב, קצת על... אבל בשורה התחתונה, מי שמבקש תחליף, מכיר בזה שיש פה סיכון, אחרת אין מה לבקש תחליף. אז זהו, אז עכשיו בואו ניכנס קצת על הדעות שלך בעניין הזה. הצגת יחד עם האלוף במילואים גיאור איילנד, תוכנית אלופים, בכלל הזכרת את הרשות הפלסטינית. קודם כל נשאל אותך על ניצחון מוחלט. איך אתה מסתכל על המושג הזה, על הביטוי הזה, על היעד הזה? קודם כל, צריך לעשות חסד לכל מה שאדם, כלשהו דובר. לא רק ראש ממשלה. אני יכול לומר לך, ואו למישהו, או לך בעברית אני אגיד, אלוהים יעזור לך, או להגיד לערבי, אללה יסעדק, והוא יעלב. למדתי את זה מערבים שהוא יכול להעלב. הרי מה אמרנו, אלוהים יעזור לך. אבל יש פן בממד הזה של האמירה שיכול לשומע לקלוט שאני אומר לו, כמו שאתה נראה, אתה כזה דפוק, כזה חסר יכולת, רק אלוהים יכול לעזור לך. זה מעליב. זאת אומרת, את אותה אמירה אני יכול לקחת לכאן או לכאן, ולכן כשאנחנו מדברים, נגיד, על השאלה, מה אומר ראש ממשלה, ניצחון מוחלט, בואו נעשה לזה חסד. נעשה לזה חסד, זה עיקרון ראשון בפרשנות. זאת אומרת, אל תבנה מזה דחליל, אל תגחיכו את זה. ויש צורות רבות לניצחון. הניצחון על גרמניה הוא חד פעמי ב-1945, אבל כדאי להזכיר לכל העולם שהניצחון על גרמניה מתחיל בזה שערי גרמניה הרוסות, עם מיליונים הרוגים, מאות אלפים שנשרפו ונהרגו בהפצצות על ערי גרמניה, אזרחים, כולל רוסים שאונסים נשים. הטראומה בגרמניה היא נוראה, וכשמגיעים האמריקאים עם הבריטים ואחרים ויוצרים תוכנית מרשל ומובילים שיקום, הם נוכחים שם. עד היום על אדמת גרמניה יש כוחות צבא אמריקאים ובריטים, מחנות צבא אמריקאים, לא של שניים, שלושה שינגימלים, דיוויזיות. זאת אומרת, אותו דבר ביפן. את ההכרעה לגרמניה מממשים בין היתר בנוכחות צבאית מתמשכת על אדמת גרמניה. כלומר, אתה מדבר על כך ש...
ניצחון מוחלט זה לא זבנג וגמרנו. לא רק לא זבנג וגמרנו, יש לזה מחויבות לעצב את התהליכים שאחרי. זה לא רק תוצאה של משחק, נגיד כדורסל, ניצחת, ניצחת, התוצאה ברורה, יש שופט, קבע כמה כמה, זה הסיפור, אין יום שאחרי למשחק, זאת אומרת, יש משחק אחר. כן. מלחמה היא אירוע שהמגמות שמתהוות מתוכו, הן המכתיבות את ההבנה מה הושג, מי ניצח. ניקח דוגמה שכולם מכירים, כולם מדברים עליה, ארצות הברית בווייטנאם, אז ארצות הברית איבדה כ-50 אלף חיילים, הווייטנאמים וויטקונג ואזרחים איבדו כמיליון וחצי. זה אומר שאם סופרים גופות, אמריקאים ניצחו. אבל במציאות, כן. אמריקאים עזבו במצב מאוד מאוד לא מעודד, לא נראה ניצחון. אבל הם מסתכלים על המגמות שהתפתחו. איפה נמצאת היום וייטנאם? קרוב יותר לאמריקה או קרוב יותר לרוסיה? אז אולי כן ניצחו. זאת אומרת, זה מאוד מאוד תלוי במגמות מתפתחות. יש מגמות מתפתחות, אבל יש החלטות. לדוגמה, עסקת החטופים והפולמוס, שבאמת קורה את המדינה, במיוחד מאז הרצח של ששת החטופים. מה עמדתך בעניין? עקרונית צריך לומר שעסקת החטופים, ובכלל המאמץ לשחרור החטופים, הוא מרכזי, הוא משמעותי, זה בא לידי ביטוי במטרות המלחמה, וזה במידה רבה גם ההבדל בינינו ובין רוסיה של פוטין. לדוגמה, האוקראינים במתקפת פתע נכנסו לתוך אדמת רוסיה לקורסק. יכול להיות שהם ציפו שהמהלך הזה יחייב את הרוסים להוציא כוחות מהחזית בדונבאס, בדונייצק, ולהעביר לקורסק, וזה יקל עליהם מהלחץ כי הרוסים מתקדמים באזור הזה של הדונבאס. ופוטין אומר, I don't care. אני ממשיך במאמץ שלי איפה שאני מרוכז במאמץ עיקרי על הדנייפר מערבה לכיוון קייב. סופר את זה בכלל. לא סופר, כי את רוסיה כבר כבש נפוליון לתוך העומק של רוסיה, והגרמנים הגיעו עד טווח תותחים עם מוסקבה. אנחנו יודעים להכיל דבר. ואילו אנחנו עם ישראל. עכשיו, אנחנו במקום הזה של החטופים אומרים קטגורית, הנושא מחייב אחריות של המדינה, ולא היה, לא מכיר אחד, אחד אני לא מכיר, שאמר, עזבו, מלחמה, שימו את זה בצד, לא שווה להתעסק עם זה. חס ושלום, אין אחד כזה, אני לא מעניין. אז יש פה גוונים, יש ספקטרום. אבל מה כן? כשמבילים את זה למקום של כביכול, לא רק בכל מחיר, אלא גם בתביעה לראש הממשלה לעשות את זה כאן ועכשיו, כאילו הוא יכול, אולי הוא בכלל לא יכול, כאילו שזה באמת בידיו, כאילו שממשלה יכולה. כבר מאשימים אותו במוות שלהם. כן, כן. זה ללכת יותר מצד אחד רחוק מדי. אני לא רוצה לשפוט אותם, אסור לשפוט אף אחד מהאנשים האלה. זה אירוע לכל משפחה, אסון. אל תדון את חבר אחד שתגיע למקומו, ונתפלל שאף אחד מאיתנו לא יגיע למקומם. אבל זה מחזיר אותנו לאמירה שאין דיון ענייני. אבל אני רק אתן לכם דוגמה שמבהירה לכולם, עוד פעם, בלי פילוסופיה גדולה. אני לומד הרבה את הלחימה באוקראינה, רוסיה. אני רואה סרטון של האוקראינים שמסריטים דרך החפן. הולך פטרול רוסי בשטח פתוח אחר, רחפן מתאבד, מתביית על חייל רוסי, פוגע בו, מתפוצץ עליו, החייל נשכב על האדמה פצוע, האחרון בטור עובר, יורה בו. שני כדורים בראש וממשיכים מעלה. חייל מהכיתה שלו, מהמחלקה שלו, זה רוסים. חס ושלום, ברור, זה מזעזע כל אחד מאיתנו. אנחנו לא נמצאים במקום הזה, אבל יחד עם זה אנחנו נמצאים במקום שהוא איום קיומי רחב וכיף. המלחמה בעזה היא ייחודית ביותר שכדאי ללמוד אותה, ולא סתם היא נמשכת, לא בגלל שצהל מתעצל, זה לא שבואו נקרא לך גיבורים של ששת הימים, הם ידעו לסדר את עזה ביומיים. יש פה אירוע
שצריך ללמוד אותו בהשתנות פני המלחמה, בין היתר ניתחתי את זה היטב הרבה לפני המלחמה, חוברת שפרסמתי ב-2018-19, מנתחת למה אסור לנו לעזוב את יהודה ושומרון, מתוך הניתוח שאני מלמד מה שיטת המלחמה של חיזבאללה, מה שיטת המלחמה של חמאס, ואם שיטת מלחמה כזאת תתפתח ביהודה ושומרון, כשאנחנו ניסוג לקו כביש 6 כפר סבא, עליונות צהל לא תעמוד לנו כדי להגן על מדינת ישראל. לא סתם אמרו גבולות אושוויץ, אבל השאלה היא, למה אתה מגדיר את זה כאיום קיומי? יש שיגידו, יש חזיתות, וזה מאוד מורכב, זה מאוד מאתגר, קיומי? קטגורית קיומי, בואו ניקח דבר פשוט, אנגליה בפוקלנד, הארגנטינאים הסתכלו על האי הזה, שהוא קרוב לארגנטינה, כבוש על ידי הבריטים, ולקחו אותו. והבריטים יצאו למלחמה. האימפריה הבריטית יכולה להמשיך להתקיים, גם אם היא מוותרת ופוקלנד לא בידיה. היא יצאה למלחמה על כבוד האימפריה המלכותית, וניצחה, ניצחון ברור. אבל אי אפשר להגיד שזה היה איום קיומי. וארגנטינה לא יצאה למלחמה נגד בריטניה. ולא הייתה לארגנטינה אפילו התחלה של שאיפה, להשמיד את לונדון. מה שאנחנו עומדים בפניו הוא התארגנות של אויבים שהמטרה המלכדת אותם היא השמדת הקיום של מדינת ישראל והשמדת היהודים שחיים כאן. פשוט חד וחלק. עכשיו, הם עושים את זה בתחכום. הם רוכבים על האמפתיה שיש בעולם המערבי בעיקר, אבל גם במקומות אחרים, שזה שם במקום אחר, כמו ברוסיה, קונגרסים, לסכסוך הישראלי-פלסטיני, והם בצד הפלסטיני. מבחינה זאת, גם האיראנים, גם נסראללה, גם מיליציות שמגיעות מאפגניסטן, רוכבות על הלגיטימיות הבינלאומית שיש למצוקה הפלסטינית, אבל בעצם הם באים למלחמה אחרת. זאת לא מלחמה על הסכסוך הישראלי-פלסטיני. ניקח לדוגמה את נסראללה. כדאי ללמוד אותו לא רק מה קורה איתו בשנה האחרונה ומה קרה איתו ב-2006, כדאי ללמוד על מה הוא נלחם איתנו בימי רצועת הביטחון בלבנון. אנחנו חשבנו, כפי שתרגמנו בצורה לא נכונה, גם האמריקאים תרגמו בצורה לא נכונה את המושג אל מוקאומה, נסראללה הוא ארגון וחיזבאללה הוא ארגון אל מוקאומה. זה תורגם התנגדות, עלק רזיסטנס. לוחם רזיסטנס צרפתי נלחם על אדמת מולדת נגרש את הנאצים, כשהם עוזבים הוא מניח את הנשק, חוזר להיות אזרח. כשאנחנו ניתחנו את אל-מוקאמה בתור התנגדות, הענקנו לו, וככה הוא גם רצה שהעולם יעניק לו, את המיתוג של לוחם חירות לשחרור מולדת לבנונית, כך הוא הציג את הלחימה שלו מול האופוזיציה בלבנון, שלא רוצים לטלטל את לבנון על סכנת מלחמה. מה האמת? והאמת שהוא השתמש בצידוקים האלה של שחרור אדמת לבנון, על מנת להגיע לירושלים, הוא חותר לירושלים. וכשהוא מקבל את כל לבנון, בנסיגה במאי 2000, הוא נושא מיד עילה חדשה, חוות שבא. כלפי העולם, יש פה התנגדות. משהו, חלק מאדמת לבנון שצריכה להיות מושלמת בחזרתה ללבנון לא הוחזרה, אז אנחנו ממשיכים בפינה הזאת. כלפי הלבנונים בביירות, בג'וניה, שמפחדים מסלמה למלחמה, אומר, עזבו, זה נשלט, זה בפינה. אני מטפל בזה. אבל לאנשיו, קודם כל נגיד כלפי העולם, הם חושבים, מה יש לכם להילחם? שאבא הפאום זה נקרא באנגלית. כן. זאת אומרת, חווה, חושבים בית, ערובה, פרה, ילדה עם צמה. נו באמת, תנו להם את החווה. אבל זה לא זה, זה גוש הרים גדול. ולאנשיו מה אומר? ירושלים. הוא אומר, כאן בחוות שבא אנחנו נלחמים על שערי ירושלים. ומכיוון שאנחנו לא מבינים היגיון דתי משיחי, והוא משיחי והוא ג'יהדי, ונסראללה וסינואר והאיראנים, משמרות המהפכה וחומני, הם משיחיים וג'יהדים, הוא מבין שהלחימה שלו בחוות שבא זה ההתערות הדלטטה שלו במושגי הזוהר. זאת אומרת, זאת ההתעוררות מלמטה, על מנת שהקדוש ברוך הוא יביא את
התעוררות מלמעלה וישלים את הפעולה. זאת אומרת, הוא עושה את ההקרבה שלו, וגם עכשיו, מה הוא אומר? אני נלחם בשביל הפלסטינים בעזה, לתת להם תמיכה. זה עובד יופי מול הממשל האמריקאי. הנאום האחרון שלו, לא אחרי מעלומת מנה לפני כן, היה מכוון ממש לאוזניה של קמלה האריס, הוא כולו לוחם זכויות אדם, הוא עוזר לפלסטינים. תיגמר הלחימה בעזה, אני גם אעזוב. ואם זה יקרה, אם זה יקרה, אתה תגיד לא, ישראל צריכה לתקוף, כלומר אתה רוצה לראות מלחמה בלבנון, או שאתה תסכים אם אתה תראה הסכם מדיני? מכיוון שאני מבין שבכל דרך, כארגון אל מוקאומה, מה זה אומר ארגון אל מוקאומה בשפה שלנו, שאנחנו מבינים אותה? מה שנאמר בפרקי אבות. לא עליך המלאכה לגמור, ואין אתה בן חורים להיבטל ממנה. זאת אומרת, הם רוצים מאבק מתמיד נגד מדינת ישראל. כל פעם הם ימצאו עילה. העילה תהיה יכולה להיות מטווחת נכון למערכת מושגית המערבית, אירופית, אמריקאית, אבל תכליתם הוא שימור מאבק מתמיד. כשאומר נסראללה ביום ירושלים האיראני, אני מאמין שעוד בחיי אני אתפלל באל-אקסה. ולכן מסוכן הסכם מדיני, או שגם אנחנו צריכים לדעת? הסכם מדיני לא יפגע ביכולת הלחימה של חיזבאללה. אין לו סיכוי להפוך אותה מארגון אל מוקאומה לאיזשהו, מה שנקרא חיזבאללה, זה מפלגה, חיזב זה מפלגה. שהם יניחו את נשקם ורק יתעסקו במאבק הפרלמנטרי בביירות. נשק אצלם. הוא עם שליחות דתית, המאבק שלהם הוא עם שליחות דתית ג'יהדית, ולכן מה יקרה לאיש משלומי, האישה משלומי, מאביבים, נטועה, ממשגב העם, מטולה, הם יגידו רגע רגע, אז במקרה הטוב נגיד הזזתם את רדואן 10-20 קילומטר, הוא עולה על אוטו וב-20 דקות הוא חוזר. הוא לא נפגע, יכולות שלו לא נפגעו. אז אני רוצה להתקדם. השאלה הגדולה, איך אנחנו יוצאים מהלופ קטרני והמלחמתי הזה? קודם כל זה אומר שבכל דרך, גם אם תגיע הפסקת אש בצפון ויוכלו להגיד לתושבים שובו הביתה, גם אם הם ישובו, זה לא מונע את המלחמה שתהיה בעוד שנה, שנתיים, שלוש, בינתיים הם ילמדו את לקחי המלחמה הזאת, יסמנו את תחומי העליונות שבהם הם ספגו עבדות מצידנו, הם ירכשו את כל אמצעי הלחימה המתאימים, והם כבר רוכשים אותם. יגיעו להם תכף 100,000 כתבאמים מאיראן, רוסיה. זה היקף בלתי רגיל, הרעיון של כתבאמים זה נשק זול, מופעל בנחילים, הם יכולים לראות 1,000 בלילה, ככה עובדים הרוסים על אוקראינה, כן. וגם להפך. נניח שאנחנו פוגעים ב-80%, אבל נשארו 200, ה-200 עושים נזק נוראי. זאת אומרת, יש פה פילוסופיית מלחמה, שככל שהיא תצליח להתעצם בצד השני, ככה המלחמה נגדנו קשה יותר. אז שוב, זה נשמע, אני רוצה כן להתקדם לפתרון מבחינתך, או לפחות מה צריך לקרות, אתה מתנגד לכל עסקה? כי בעצם לפי זה, אתה אומר, לא, זה לא טוב לנו. כל דחייה, כל עסקה, כל הודנה אולי יקראו לזה. קודם כל צהל מבין שהוא צריך להתכונן למלחמה בלבנון. הוא מתכונן. עד כמה הוא מתכונן? איך הוא מתכונן? זה כבר דיון שכדאי לשמר אותו בחדרי חדרים של צהל. קוראים פה דברים בלתי מתקבלים על הדעת, שאני למשל מקבל שיחת טלפון מכתב ניו יורק טיימס, שרוצה את חוות דעתי על תוכנית המתקפה של צהל ללבנון, כי הוא שמע, אני רואה שהוא, לפי מה שהוא שואל אותי, אני רואה שהוא בקיא בפרטים, כי אחרים, כנראה אלופים, אולי לא בתפקיד, לא בשירות סדיר, אבל שבקיאים, פונים אליו ומסבירים לו למה כן, למה לא, מה נקודות תורפה, זה מזעזע בעיניי, ואמר לו, בוודאי שאני לא מעיז לדבר איתך, בוודאי שלא נעשה את הדיון הזה כאן, אבל עם ישראל צריך להבין, אנחנו, כבשורה לעם ישראל, שאנחנו נמצאים במלחמה שלא הולכת להיגמר, גם אם היא תהיה בהפסקת אש, זה לא הולך להיגמר, הרעיון האיראני, ששם את התאריך 2040, עם שעון חול בטהרן, שמתקדם אל שנת 2040, שב-2040 אין מדינת ישראל, הוא לא רעיון שהם זונחים אותו,
ואנחנו עומדים פה בפני איום אזורי, כאשר איראן, מה שקרה היום בגשר אלנבי, זה ביטוי למהלכים שמנסה איראן להוביל, לטלטל את היציבות של ממלכת ירדן, להעמיד אותה בהמשך, מה שרצוי להם, זה שהממלכה תתבטל, שתהיה שם עוד מדינה כמו עיראק, שהיא מדינת חסות של איראן, כוחות איראנים על גבול ירדן, מבחינתם להמשיך להציף נשק ביהודה ושומרון. בשנת 2022 אוגוסט, חוסיין סלאמה אומר את זה במפורש, הוא מפקד משמרות המהפכה האיראני, הוא מסביר ככה, וזה תורגם בממרי, בשנת 2022, וגם אני עצמי עברתי את זה להרבה אנשים, כולל לגלנט כשהוא נכנס לתפקיד. הוא אומר, יש בידינו טילים ורקטות, טילים מכל מיני סוגים, והם יכולים לפגוע בישראל, והם לא כובשים את האדמה. בשביל לכבוש את האדמה, אנחנו צריכים אנשים שהולכים ברגל, והפלסטינים וחיזבאללה ואחרים מיליציות, הם עכשיו מוכנים למהלך הזה, והם יצעדו באופן מתואם לתוך ישראל וישמידו אותה. זה התוכנית. נוסיף לזה חס וחלילה, ואני רוצה לסיים איתך. בוודאי חס וחלילה, ולא, ואנחנו מאמינים שזה לא יקרה, ואנחנו צריכים לעשות את המאמצים שלנו כדי שזה לא יקרה. זהו, וכדי לעשות את זה צריך לשנות את הקונספציה, כולם מסכימים במהלך 11 החודשים האחרונים, שיש בעיה בקונספציה, ואתה היית שם, בתוך הצבא, ונשאלת השאלה, מתי זה התחיל? זה התחיל בהתנתקות, זה התחיל באוסלו, זה התחיל בעצם היותנו מערביים? בעצם זאת שאלה מאוד מוגדרת. מתי הכל התחיל? איפה אני יכול לשים את נקודת ההתחלה? אפשר להגיד שזה הכל התחיל ביציאת מצרים. מעניין שבנאום אחרי מבצע שומר חומות, סינואר יש לו עמידה מול קהל בעזה, הוא אומר, אנחנו הולכים לנצח, כי אנחנו מאמינים. והיהודים כבר אז אצל משה במדבר, בחטא המרגלים, לא האמינו. מעניין גם שהרמב"ן, על פסוק למד ב' פרק א' דברים, הוא אומר, ובדבר הזה אינכם מאמינים בו, בדבר הזה שאני מבטיחכם לרשת את הארץ, ואין הקווה אלא מחוסר אמונה, אבל מה שצריך לשים לב, משה מדבר אחרי 39 שנים מחטא המרגלים, אז צריך להגיד, בדבר הזה לא האמנתם. אינכם מאמינים זה present continuing, זה מתמשך ומתמשך. זה אומרת, בדיוק קונספציה. עם ישראל נמצא בבעיה, במתח הנורא שבין הציפייה להבטחה, שכאן בארץ ישראל, כמו ששרים פה בארץ חמדת אבות, יתגשם לכל התקוות, ובין החובה להיאבק ולהיכנס לחיים שמגייסים את האומה ואת כל כוחותיה למלחמה הזאת, כי אין לנו ברירה, אנחנו חייבים להמשיך להתקיים כאן. וכששואלים אותי, אז איך נעמוד בזה? אז אני הולך להפטרות הנחמה, כמו הפטרת השבת האחרונה, אנוכי אנוכי ומנחמכם, מה נבוא על הערים רגלי מבשר, מבשר, זאת אומרת, משמיע שלום, מבשר טוב, משמיע ישועות. שואלים אותי, מה אתה מאמין בזה? אני אומר, בטח, בשביל מה אני הולך לבית כנסת אם אני לא מאמין בזה? זאת אומרת, בן גוריון האמין בזה. חד משמעית, היסוד של שיבתנו ארצה, ובאמונה גדולה בחזון הנביאים. טוב, עם הדברים האלה אנחנו נסיים. האלוף במילואים גרשון הכהן, תודה רבה שבאת לאולפנינו. תודה, ונקווה אמת לבשורות טובות, וזה תלוי מאוד ביכולת שלנו להתאחד, להתלכד ולהאמין.